30 לדובי 2. דובי 2, 30. דובי, קודקוד. פגעתי במישהו. כל מיני פעולות שאנחנו עושים כדי להגן על עצמנו ועל התושבים שלנו. אחד, זה יכול להיות להוריד צמחייה. שתיים, זה יכול להיות ליישר שטח. שלוש, זה יכול להיות להוריד בית שיש בה מעבדת נפץ. Our embassies and governments know that we are here. We stayed in the houses of people who lived in particularly dangerous conditions. ניסו לפעול באמצעים לפיזור הפגנות כמו גז מדמיע, וגם זה לא עזר. לאחר זמן קצר התחדשה הפעילות, ובמהלך הפעילות קרה האירוע למעשה. האירוע שהוא מצער מבחינתנו, כי אנחנו לא רוצים להרוג אף אחד ולא מעוניינים לפגוע באף אדם שהוא לא טרוריסט. كانت سجاعة دائما تلبس حطة الرئيس عرفات يعني دفعت ثمن غالي عشان الفكرة هذه تبعها. I really think in a similar situation most people would defend themselves as best they could. I think Uncle Craig would. I think probably Grandma would. I think I would. אפשר להיאבק בלי תקווה, אבל גם בלי ייאוש. להיאבק כי זה החיים. כי מאבק הוא סוג של אמת.